זה נראה לי מחוצף בצורה מטורפת פשוט. אתם מחזיקים את הגפרור מעל חבית הנפט, אומרים, אם הרוב יחוקק מה שאנחנו לא רוצים, אנחנו נזרוק את הגפרור על החבית. הבאנו על סף תאום, אתם כמעט עשיתם מלחמת אזרחים. אתם פירקתם את הצבא, אתם פירקתם את הצבא עם הסרבנות בצבא, אתם מפרקים את התשתית המשותפת, אתם מאיימים לפרק את הכלכלה, אתם מפרקים את המדינה, אתם מפרקים את הכללים.